כמו שעבד בצפון, הוא צריך לעבוד בדרום, ולהשאיר את עזה ללא ערבים, ולהקים התיישבות יהודית בכל חבל עזה. כאשר אומרים ביישובי העוטף שרוצים לראות את הים, זאת אומרת, כדי לראות את הים צריך שלא יהיו בתים. כן. לא יהיו בתים, לא יהיו ערבים. רק זו דרך אלגנטית, רומנטית כזאת, לומר, אני רוצה לראות את הים. איך תראה את הים? לא יהיו בתים, לא יהיו ערבים, תראה את הים. הרעיון הוא עזה יהודית. אליעזר בן יהודה הקים לפני 110 שנים בית ספר יהודי בעזה. עזה זאת לא עיר חמאס. עזה זאת אחת מערי ארץ ישראל. אנחנו פשוט חוזרים, היה עיוות היסטורי, ועכשיו מתקנים אותו. זה גם לא משנה מה שנתניהו אומר עכשיו. לא תהיה יותר אפשרות לערבים משום סוג לשלוט בעזה. זה נגמר.